אוקיי, אז אנחנו אומרים ולוגמס יום 14. אוקיי. 3, 4 ו... ולוגמס יום 4... 3, 4 ו... ולוגמס יום 14! וואו! רגע, איך אני יוצא במצלמה? מושלם, מאמן. יאללה, אנחנו נראים פתאום אחים. אנחנו אחים. אמא, איך אני סופה? מה זה, אנחנו טווינסיז. תאומים, וואו. אז אם אתם זוכרים את אביתר רוש, הוא טיק טוקר, יוטיובר, אינסטגרמר, מאפר. אני מאפר, כן. הוא המאפר האישי שלי. נכון, אני חושב שזה רשמי, אני מאפר הראשי של מיכל מצוק. לכל פנייה לפנות אליי בפרטי, לא בטוח שאני. אבל בדוק. למה? לא, הוא בדוק. הוא א', הוא יענה, וב', אם אתם באמת רוצים שהוא יאפר אתכם, באמת? את מסכימה לי? ברור. כאילו... זה עבודה שלך. לא, אבל כאילו אני מאפר הראשי שלך, אני לא יכול כאילו להתפנות לעוד זה. לא, עכשיו אם נהיה רציניים, אביתר הוא חבר לפני הכל. חיים שלי, מה? האמת שאני מכירה אותו הרבה לפני שהוא התחיל להיות מאפר. נכון. רק לאחרונה כאילו התחלת. רק לאחרונה, כן. עכשיו, אני איזה חצי שנה בתחום, ממש בייבי סטפס. אז היום אביתר הגיע. תראי איך אני שותה בסטייל. אתה הורג אותי. פעם שעברה איתי, מה זה דאג? לא ידעתי כאילו מה עשיתי ממצלמה. לא, כי זה היה פעם ראשונה, עכשיו הוא כבר השתפשף, הוא יודע איך לדבר למצלמה, יש לו ביטחון עצמי. לא, מה זה, איך היא מעלה לי? כאילו, אני כבר פה, מאמי, גדלו לי ה... איך אומרים, ווינגס? הכנפיים. אתה יודע הכל מאנגלית, כאילו. כן, כאילו, anyways. אנחנו הולכים לסרט של ליידי גאגה. כן, זה בהמשך, אבל קודם אנחנו חשבנו כזה, האמת שאביתר מלא זמן אמר, יאללה, מיכל, בואי אני אפר אותך שוב. מיכל, ואז אמרתי לו, בוא נעשה כאילו יום שלם שאתה... אני עושה לה, מה זה מהפך? יש את התוכנית הזאת המהפך, את מכירה פעם זה היה? וואי, אתם זוכרים את זה? מי שפסה, פתאום יצאת עכשיו איזה מינימום... אני. איילי ביבר, סתם, מי מכיר אותך נשמה? מאסון לססון. וואי, מוש, אהבתי, אני אאמן. בנימה אופטימית זאת, כל אחת יפה וכל אחד יפה כמו שהוא. ממי, אני הכי יפה אבל. כן. אתם לא צריכים איפור כדי... לא, תראי את הטלטל בזה. יפה, אני רוצה טלטלים. כן? כן. אני רק כמו ניסים גרמי, אבל... למה? אבל אם אתם רוצים להרגיש קלאס באפס מאמץ, אז תעשו מה שבא לכם, אף אחד לא שופט אתכם. זהו, אז חשבנו כאילו, טוב, היום אנחנו יוצאים לדייטוש. מה זה דייט? ניקיטה תיזהר, אני גונב לך עוד. חשבנו לעשות מהפך, שהוא ממש גם יאפר אותי, גם יעשה לי שיער, וגם ילביש אותי. סטיילינג. בוא נתחיל. ביי! עכשיו אנחנו נכנסים לארון של מיכל, אבל לפני זה, אני רוצה להראות לכם מאיזה ארון יצאתי. יואו, אתה מלך! מיכל, שנעשה להם את הקלוז, איך זה יאללה. קורה? יצא מהארון, כאילו, איך אומרים את זה באנגלית? קאמין אאוט. ו... אוו, דאם, לוק יותר. יצאתי מהארון, נשמע. וואו. ואני בוער מתמיד. גלווינג. חיים שאני שרופה, יאללה, בוא נכה לארון שלך. לא, אני שרופה לדובון הזה, אני חייב אותו למיטה. וואי, אתה לא מבין כמה אוהבים אותו. לא צריך גבר שיש דבר כזה. קוראים לו גילברט, ואלרום התחתן איתו. אימא לגילברט, זה שם של דילף כזה. מה זה דילף? אומי גאד, זה כמו מילף עוד בדילף? לא ידעתי. רגע, אנחנו חושבים. לארון, לארון. יאללה, מגז כבר לארון. טוב, יאללה. זה קצת סיבירי. יו, איזה יופי הסגול הזה. את יודעת שליידי גאגה כאילו כולה סגולה הייתה בפרימיירה וזה? באמת? רוצה אני אקח מזה השטרה? אפשר. וואי, הרוב שלי פיג'אמה, אני חייבת לעשות קניות. וואו. כן? מת על גולף. יאללה, טוב, עכשיו הוא גם סטייליסט. זה עדיין מצלם, אני מת. זה מוש למפרית מס. ילך פצצה ביחד. ויש לנו ג'ינס, הוא גם כאה, זה יתי ממש. וואי, מה יהיה לך בעיניים? אני אסוף גוצ'י. וואי. אתה עושה לך משהו כזה. יום, זה משלם. נכון? אמא, אני הולך לשבור את הרסת. 3, 4, ו... וואו. מהמם בטירוף. מורסת. תראו את הנעל. אני אפה על הלוק הזה. אז עכשיו אנחנו נעבור ל... איפור. וואו. Let's go to the beach, each let's get away. They say what they gonna say. That bitch is like me. לא.
אז אביתרוש כבר מוכן עם כל האיפור, עם המזוודה שלו, וואו, מקצוען לתפארת מדינת ישראל. חייב לשטוף לפני כל שימוש, קודם כל את המברשות. נכון. את ספוגיות. כי זה, אתם יודעים, גייני. בדיוק. גם כשאני כאילו מאפר, אז הספוגית צריכה להיות כזה לא נוקשה. כן, כן, רטובה טיפה. כן, נכון. רטובה. נגיד ביוטי בלנדר, ממליצים נכון. להרטיב לפני, כן. נכון. הוא גם מתנפח, את רואה? כן, כן, כן. לפני כן הוא היה מקופצ'אץ כמו הלב שלי, ועכשיו הוא התרחב. איך יש לך תיאור לכל דבר? אמא, אני עשיתי לך פה קצת זה. אני אשטוף. אל תדאג. טוב, יאללה. לא, נתחיל במלאכה. יאללה. מהסונה, תורסונה, שמה. יאס, קווין. טוב, אז אתם זוכרים ששמנו לה בבלוג הקודם את האבקת פיות? ממוש, תעצמי את העיניים. 1, 2, 3, 4 אחד השנה הבאה. גלו, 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 גלו. 3, 2, 1 אומייגאד! וואי, רגע, אני חייבת את המשקפיים כי אני לא רואה את זה. אומייגאד, אימא לב. רגע, איפה המשקפיים? וואי, עכשיו אני שאלה אם יוצא את זה. אני לא רואה. תופכים כוס, תופכים כוס ואז מוצאים. באמת? Where's the glasses? איך אני אצליח לראות משהו? כן, פה. איפה? איזה סמארטוס. יואו, איזה סתומים אנחנו, זה היה פה מול העיניים. הנה המציאה. אופה. או, או מיי גאד, עכשיו אני רואה. זה היפור הכי טוב שלך, נראה לי. יואו, זה הכי מוגזם שאי פעם עשו לי. יפה. מהמם, וואי, איזה גלו. Look at the eyes. בוא נגיד, זה איפור ערב. זה איפור ערב. באנו להתפרע. אמרתי, היום אנחנו נעשה לוק פיגוזית. הרפרנס שלנו זה ליידי גאגה בפרימיירה של הסרט. אני מסנברת, תראה. יואו, אימא. אני מתלהבת מזה. תראי איזה גלו, מה זה? תנו נשיקה. זה גם מתאים לסגול. כן, נו, התאמתי את זה לאוטפיט. מה שכן, נראה לי פה זה צריך כזה לטשטש. כן, כאילו במצלמה זה נראה... כן, במצלמה זה נראה לכם ממש בולט, במציאות זה נראה קצת יותר מעודן. כאילו אני עכשיו הולכת להופיע, נכון? כן, נראה כזה. עוד לא עושים לכם את השיער. בוא נעשה עכשיו. יאללה. הוא שם לי סיכות, שיראה כזה קיוטי. זאת התסרוקת, יש לנו כאן שתי סיכות בצדדים. יאללה, את נראית פשניסטה באלוהים. אוי, די. זה הכל אתה. פעם שהייתי ביוטרית, איך הייתי עושה? וזה המראה הסופי. Oh girl, אוקיי. הגענו ליס פלנטה. יס. יס קווין. ואנחנו עכשיו בדרך לסרט. אז אביתר בחר את הסרט. House of Gucci. שזה בית גוצ'י. אה, קיבלתי מכה ברגל. אוי. מה דרגל? איך אומרים דרגל? נועה? כן. משהו עם נועה, קירה. הוא כל הזמן חופר לי על גוצ'י. אז הוא אמר, יאללה, בוא נלך לסרט. אין תקציב לגוצ'י, אז הולכים לסרט של גוצ'י. והשחקנית הראשית. ליידי גאגה, המלכה. אני גדלתי על ליידי גאגה, אני חולה עליה. אין על ליידי גאגה. אוהבים את ליידי גאגה? יש כאן מעריצים שלה. אני זוכרת שאני בין הראשונים שראו את הפוקר פייס. את השיר פוקר פייס. אז כאילו אנשים אמרו, מה, איזה מוזר וזה. כן, כולם אמרו איזה מוזרה. כן. אני אמרתי, מה, זה מושלם. יאללה, תכניס ראש. וואו, מהמם. חברים, פגשנו את גל גדול. אימא, אתם לא מבינים. אומייגאד, אתם לא מבינים איזה מדהימה היא. מה, נכניס אותה לבלוג? לא יודע, גל גדול מספיק שווה לבלוג הזה. לא נעים. גל, אפשר לצלם אותך? איזה מהממת, היא אמרה כן. איזה יפה, יואי, כזאת גיבורה, את מאמי, את נשמה. וואי, זה באמת היא. שמע, היא דומה לרצח. וואי, האמת שכן. וואו. ספרי לנו את סודותייך, איך נולדת ככה? אני לא יכולה לספר סודות. למה? אני הורסת את כל האיפור עם המסכה. מה עושים עם זה באמת? כל הגלם הלך לפח. זהו, כל העבודה הקשה, כל השעות. קחי את הראש שלך זרקי פה לפח, בבקשה. יאללה, רגע, שנייה, אני אעשה את זה. לא, אתה לא איתי, דימה. סתם לא. לרגע חשבתי שבאמת. חס וחסה. פפה, פפה, וואו, דוגמן, יואו, עכשיו תיכנס לשם. אוקיי. וואו, אוקיי, גרל, וורקי. או, התחילו פרסומות. הגענו בול בזמן. וואו, אולם כמעט ריק. וואו. Hello. I'm sorry, have we met? פטיציה רג'אן. כן, of course, פטיציה רג'אן. איך היה לך הסרט? הוא יפה ממש. אבל כבד. מה זה כבד, חיים? הקקה באסלה, כאילו. וארוך ברמות.
מה זה, 3 שעות? כן, בערך. זה היה מעניין, פשוט אנחנו מרגישים שזה נמרח, וליידי גאגה משחקת מדהים. אימא, ליידי גאגה, אימא, בדיוק תקבל על זה אוסקר, אני... וואו, מגיע לה. אם אתם רוצים לשמוע על ההיסטוריה של גוצ'י, כי ממה שהבנתי זה מבוסס על סיפור אמיתי, אז לכו לזה, אם לא בא לכם, אז לא. זה לא לפן, זה לתרבות. כן, זה לתרבות. ביי אושגל, היה נעים להכיר. כפרה עלייך. עד עכשיו נשארה כאן, היא חיכתה לנו. תקשיבו, אין כאן אף אחד. כן. אנחנו ליטרלי לבד. באנו בשעה טובה ב-2:10. תקשיבו, אנחנו יצאנו, ירד עלינו גשם מטורף. היינו באוטובוס, אימא לאן שלו. כן, כאילו, עכשיו עלינו על האוטובוס הנכון. הכביש, שלוליות מטורפות. איזה שיטפון. בריחה. אם הגעתם עד לכאן ואתם נהנים מהבלוג, אתם מוזמנים לעשות לייק, להפעיל את הפעמון, להגיב גשם. מה שקרה, האיפור לא זז. לא זזת לך, אני באלם. אומייגאד. אז בוא נוריד את האיפור, כי אנחנו עושים טיק טוק לפני ואחרי, ושכחנו לעשות אותה לפני. מוזמנים לעקוב אחרינו בטיק טוק, אינסטגרם. אחרי החיים שאין לנו. חצי פנים בלי איפור, חצי פנים עם איפור. מגניב. עכשיו קבלו את הירידה החלקה. טן טרה. הנה הפנים האותיות של מיכי. אומייגאד. אומייגאד. אני הנה מונטנה. אני כאילו כזה מתאפרת בבוקר שניקיטה לא יראה איך אני באמת. סתם. האמת שניקיטה רוב הזמן רואה אותי בלי איפור. הפעם הראשונה שהוא ראה אותי זה בלי איפור. די. כן, רוב הזמן הוא רואה אותי ככה. את מהממת עם ובלי איפור. תודה, גם אתם. כל אחד יפה. עם, בלי איפור. עם בפיג'מה, בלבוש יפה. נכון. באמת, הכי כאילו. חשוב להגיד את זה. כן, אני... כל מידה, אנשים, בכל מידה אתם מהממים. נכון, ואני לא אומרת את זה בציניות. זה נשמע כאילו הכל הציני שלי. לא, אני שיא רצינית. אני לא רוצה חלילה שהמסר של הסרטון יהיה שאני נראית קוף לפני. ממש לא, פשוט רציתי לעשות... אפשר להתייפות מדי פעם. אני מידה אקסטרה אקסטרה לארג' ואני גאה בזה. וואו! יס, קווין! אמן טו דאט! נכון. וכן, בשורה התחתונה סתם רצינו לעשות כזה גלם. אפשר להיות גלם גם במידה אקסטרה. זה אקסטרה אקסטרה, כאילו גלם. מה עושות היום? תכתבו לי בתגובות עם הטלטלים שלי יפים. ברור. זה ויתר הוא שלח, ובאמת שהיה לי שיא הכיף איתו. יש לו אנרגיות כאלה טובות. אני כל כך אוהבת, כשיש לי בן אדם וייבים חיוביים, זה כאילו מעלה בי שמחה. אני ממליצה לכל אחד מכם להקיף את עצמכם באנשים חיוביים, באנשים שעושים לכם טוב, ולהעיף את הרעילים. פינת הוולוגמס שלנו, הסרטון שהיה בפתיח הקודם, זה בעיות של בנות נמוכות. אני. ספרו לי מה הגובה שלכם, האם אתם נמוכים או גבוהים, זה לא באמת משנה מה הגובה שלכם, העיקר האופי ולא הגובה. וואי, פעם הייתי עושה כל מיני סרטונים כזה של בעיות של, סוגים של, תכלס בין הסרטונים הכי אהובים עליי שצילמתי, מי שצדקה קוראים לה משקית שולוביץ, אתם מוזמנים לנחש מה הסרטון שמופיע בפתיח הזה, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. ביי אוש.